עניינים מעניינים עם משרד הפרסום דור טו דור. כל שבוע, בכל שבוע, ביום ראשון, בין השעות 10 ל-12, אנחנו פותחים איתכם שבוע בתוכנית עניינים מעניינים, שיחות מלב אל לב, עם אנשים שעשו את החיים שלנו קצת יותר יפים. רדיו החיים הטובים, כל יום ראשון, בין 10 ל-12, משרד הפרסום דור טו דור. בוקר טוב, שבוע טוב, שבוע חדש, חם בחוץ עדיין, למרות שאנחנו בסוף אוגוסט, קצת פחות לח, אבל עדיין מאוד מאוד חם. אבל אני איתכם פה, בשעות הכי מיוחדות שלי בשבוע. אני מקווה שהכנתם לעצמכם קפה ועשיתם קצת מתיחות, ועכשיו אתם איתנו, כי את השעה הראשונה פותחת איתנו מירי שפילמן. לפני שנכנסנו ככה לאולפן, סיפרתי לה שכשהעליתי את הפרסום על עובדת השתתפותה באולפן, בתוכנית, הבטן שלי אמרה לי, בעקבות איזושהי תמונה שהיא שלחה לי שלה, שאני רוצה להגיד לה שהיא אישה יפה. תודה. אז אני אומרת לך שאת אישה יפה. ויש לך חיוך יפה. ואת רוצה לפתוח את התוכנית בדרך מיוחדת, את רוצה לספר לנו איך את מרגישה. נכון. אז אנחנו נשמח לשמוע. אז קודם כל, לפני שאמרת שאני אישה יפה, אז פשוט הרגשתי ככה את הפרפרים בבטן, ומין עקצוצים בידיים, מרוב התרגשות שאני הולכת להתראיין פה. ועכשיו כשאת אומרת שאני אישה יפה, אז אני גם מרגישה נבוכה. וכזה דופק לי הלב, דופק לי הלב מאוד מזה שאני מתראיינת פה, מזה שכל כך הרבה אנשים אולי שומעים אותי. ועוד ישמעו. ומה אני אגיד, ואם זה יצליח מה שאני הולכת להגיד. אז ככה, מתוך הכנות הזאת שאני מרגישה מבפנים, אני רוצה לשתף במה אני מרגישה. וזה בדיוק מה שאת עושה. בדיוק מה שאני עושה. זה בדיוק מה שאת עושה. את מלמדת או מדריכה אנשים לזהות, נכון, את מה שהם מרגישים, נכון, לתת לרגש הזה מקום, ולדעת לא לפעול מתוכו. מה שלמעשה את עושה, זה את מטפלת ומרצה ב-NLP, ויש לך גישה מאוד מאוד מיוחדת ל-NLP, שנקראת מיינדפולנס. נכון. המאזינים שלי שמעו לא פעם אחת מה זה NLP, אבל כל מרצה או כל מטפל שמגיע לפה אומר לנו את זה אחרת. אז באמת בקצרה, מה זה NLP? אז NLP זה ראשי תיבות של Neurologic Linguistic Programming, שמה שזה אומר שהמילים שאנחנו בוחרים לחשוב אותן או לדבר אותן משפיעות על מערכת העצבים שלנו, שמשפיעה על התגובות שאנחנו מגיבים לכל מיני אירועים חיצוניים. אז אם יש איזשהו אירוע חיצוני שתמיד, תמיד, תמיד אנחנו עושים לו אשמתות, אנחנו עושים עיוותים לאירוע החיצוני, אנחנו עושים הכללות לאירוע החיצוני. זה בגלל שרוב התגובות שלנו לא, סליחה, לא מבוססות על מה שקורה בכאן ועכשיו, אלא הן מבוססות או למעשה מגיעות מהתת מודע שלנו. מהלא מודע, בעצם הן מבוססות על זה שאנחנו נותנים פרשנות שיש בה עיוותים, שיש בה השמטות ושיש בה הכללות. אז מה שנוצר אצלנו במוח זה ייצוג פנימי, שדרכו אנחנו בוחרים את המילים שאנחנו חושבים אותן, שמשפיעות על הפיזיולוגיה של הגוף, שמשפיעה על המצב הנפשי והרגשי שלנו. אנחנו נותנים פרשנות לתחושות שלנו, לפיזיולוגיה שלנו. אז אם נגיד יש לי מחשבה של עצב, והגוף שלי מגיב לעצב הזה בצורה של דופק מהיר, או הזעה, או משהו. אוקיי, או רעד בברכיים. בדיוק. כן. או דמעות, אז אני נותנת פרשנות לתגובה הזאת, אני עצובה. ואז התגובה שלי היא מותאמת
לאיך שאני מרגישה. והיא למעשה נובעת מבכלל דברים שקרו איתי בעבר. גם. בעיקר. אני עושה את השמטות הכללות ועיוותים, מה שמשפיע על איך שאני אעשה אותם, זה כל הזיכרונות שלי, כל האמונות והערכים שלי, המקום שהייתי בו, השפה שדיברתי שם באותו אירוע. ומי מאיתנו לא יושב כמה וכמה פעמים אחרי סיטואציה מסוימת שהוא היה בה, ומצטער או מבין שהוא לא הפיק את המרב מהסיטואציה שנוצרה בעקבות התגובה. אני אתן דוגמה. דווקא ממה שעומד לקרות אוטוטו. תלמידים חוזרים לבית ספר, אמא מקבלת הודעה או טלפון מהמורה, שהילד שלה הוא בלתי נסבל בכיתה. מעבר לזה שאנחנו אמאות וקשה לנו לשמוע דברים כאלה על הילדים שלנו, נוצרת איזושהי ריאקציה, איזושהי תגובה מול המורה. היא בדרך כלל או כעס או האשמה. של או... מי? של האמא של או של הילד? של האמא. ילדים בכל מה שנוגע לבית ספר, אני מבינה את קושי הניהול או הסדר ברגשות שלהם, אבל אנחנו כאמא, אני היום כבר לא מתמודדת עם זה, אבל כשהילדים שלי היו בבית ספר, ואני הייתי ביום עבודה, והייתי רואה את הטלפון של המורה, על הצג של הפלאפון, היה נגמר מבחינתי היום באותו רגע. זה בא מאותו מקום שלי כתלמידה, מהלא נודע, מאותם רגשות שהיו שם. את יודעת, זה מאוד ככה מוכלל, מה שאת אומרת. זה יכול להיות גם, וזה יכול להיות כי את מחוברת ברגע שלך לילד שלך, ואת חשה אותו ומרגישה אותו. יחד עם זאת, את אמרת קודם משהו על דברים שאנחנו מצטערים עליהם. ואני רוצה דווקא לשים דגש על זה. יש הנחת יסוד שאנחנו משתמשים בה הרבה מאוד ב-NLP, שאומרת שאנחנו עושים את הבחירות הטובות ביותר עבור עצמנו ברגע נתון. וזה אומר שאם אני מחובר להנחת יסוד הזו ואני מבין אותה, אז זה אומר שבעצם כל בחירה שלי שעשיתי באותו רגע, היא בעצם הייתה בחירה שאם היו לי המשאבים שהיו לי שם, כן. או שלא היו לי משאבים, ולכן עשיתי את הבחירה הזאת מהמקום הזה. ואם אני מצטער, זה סימן שבעצם הייתה לי איזושהי למידה. אוקיי, ופה למעשה באמת נכנס ה-NLP שיכול ללמד אותי למה אני מצטערת על איך שהגבתי, למה למעשה הגבתי כמו שהגבתי, ואיך לאבא היו באמתחתי כלים רגשיים, נכון. נפשיים, לא נכון. להגיב מאותו מקום. יחד עם זאת, אנחנו בעצם ב-NLP כמעט לא שואלים למה, אנחנו שואלים איך. איך. אנחנו שואלים איך עשיתי את זה? איך אני עושה את זה? כי לכל אחד מאיתנו יש אסטרטגיה לכל התנהגות ולכל פעולה, וכשאנחנו מגלים את האסטרטגיה הזאת, אנחנו יכולים לשנות אותה לטובתנו. לכל תגובה שלנו יש אסטרטגיה, אם אנחנו לא מובלים אמוציונלית. אם אנחנו מובלים אמוציונלית, אנחנו לא משתמשים בשום אסטרטגיה. תמיד יש אסטרטגיה, היא לא מודעת. אוקיי. אנחנו לא מודעים לה. אוקיי. אבל כשאנחנו בעצם מבינים את מה קורה מהאירוע החיצוני עד לתגובה, כשאנחנו מבינים את כל התהליך שקורה, אז אנחנו רואים שיש שם אסטרטגיה, והיא הרבה פעמים באמת, חוזרת על עצמה. ואיך באמת ה-NLP מלמד אותנו לבחון את הדברים האלה? או את לא אוהבת המילה לנהל, אני... לא, אני אוהבת את המילה להיות ער. להיות ער, כן. להיות ער למה שקורה בתוכי, בכאן ועכשיו, להרגיש כשאני שם לב למה שקורה לי בכאן ועכשיו, אני יכולה לראות איך אני מגיבה בצורה שהיא תהיה אפקטיבית בשבילי. וזה למעשה תחום מאוד מאוד משמעותי, כי הוא מתייחס בעיקר למערכות יחסים שלי עם עצמי ושלי עם אנשים. לגמרי. עכשיו, לך יש גישה מאוד מאוד מיוחדת ב-NLP, את שילבת ל-NLP שהוא גם ככה תחום מאוד מאוד מיוחד מבחינתי, שאני די לומדת עליו בזמן האחרון. את צירפת לו גישה שנקראת מיינדפולנס. נכון. מה זה מיינדפולנס? אז לפני שאני אסביר מה זה מיינדפולנס, אני רוצה לספר שבעצם
אני כל הזמן מחפשת מה ללמוד כדי להיות מטפלת יותר טובה, כדי להיות מרצה יותר טובה. וככה יום אחד אני חשבתי לעצמי שאני רוצה להיות יותר קשובה לעצמי. ואז כשהסתכלתי באינטרנט ראיתי מיינדפולנס ואמרתי, אוקיי, מה זה מיינדפולנס? ונכנסתי בגוגל ובדקתי. ואז אמרתי, את זה אני רוצה ללמוד כדי להיות מטפלת יותר טובה, כדי להיות מרצה יותר טובה, כי מיינדפולנס זה קשיבות לכל מה שעולה בתוכי ברמת הגוף הפיזי, ברמת הרגשות וברמת המחשבות, לשים לב לזה, להיות בכאן ועכשיו, וללא שיפוט וביקורת. וגם אם עולה ביקורת או שיפוטיות, לא לבקר אותה. לשים לב אליה. כן. ולתת לזה להיות, כי מה לעשות? אנחנו רק בני אדם. את מדברת על שיפוטיות עצמית? גם, בוודאי. כי אנחנו בכלל בעולם האנושי הזה, ואנחנו בפרט נשים, סובלות משיפוטיות עצמית מאוד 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 עמוקה. אני מדברת מאוד על שיפוטיות. אנחנו מבקרות את האימהות שלנו, את המקצועיות שלנו, את החברות שלנו, את הזוגיות שלנו. אנחנו מאוד מאוד ביקורתיות לגבי עצמנו. אני יכולה להגיד לך שבחיים האישיים שלי זה משיג, אף פעם זה לא משיג תוצאות טובות, השיפוטיות בוודאי, הזאת. בוודאי, כי שיפוטיות וביקורת יוצרת הפרדה ביני לבין עצמי, אין קבלה. והעבודה בעצם גם של ה-NLP וגם של המיינדפולנס, בשורה התחתונה הזאת קבלה רדיקלית של מי שאני. אז בואו נעשה רגע סדר. בואו נעשה רגע סדר בתחום ה-NLP, ונעשה סדר בגישה של המיינדפולנס. אוקיי. מה למעשה מבדיל בין הגישות, ואיך הן מתחברות מבחינתך כל כך טוב לעבודה משותפת. אז כשהתחלתי ללמוד מיינדפולנס, כל הזמן אמרתי, וואו, יש את זה ב-NLP. ה-NLP נותן בעצם כלים כדי לעשות את המיינדפולנס יותר טוב. הוא מאוד נותן איך לעשות את המיינדפולנס, איך לעשות את זה. ואמרתי, וואו, אני יכולה לשלב את זה. אני מלמדת NLP, ואני יכולה בעצם להראות לאנשים איך יש מיינדפולנס ב-NLP. וזה בשבילי היה גילוי מאוד מאוד... בוא נראה אם הבנתי נכון. משמח. בוא נראה אם הבנתי נכון. ה-NLP הוא למעשה שליפה של מאגר מהלא מודע, שבאמצעותו אנחנו מגיבים לסיטואציות מסוימות, והמיינדפולנס בא ללמד אותנו מה קורה לנו פיזית, בגוף הפיזי, נכון. באותו רגע של התגובה. ואז שניהם ביחד מלמדים אותי, כשאני מוציאה מהלא מודע שלי, ועל פי זה אני פועלת, או על פי זה אני מגיבה, מה קורה לגוף שלי באותו רגע. ואם אני לומדת לסנחרן את התגובות, את התגובה הפיזית שלי, לתגובה הרגשית שלי, המנטלית שלי, שם אני למעשה עושה סדר. הבנתי, נכון? כשאני מבינה מה קורה לי, אני יכולה לזהות את זה, ולא להזדהות, שזה הבדל מאוד מאוד משמעותי, ואז התגובות שלי יכולות להיות מיטיבות איתי. כשזו המטרה, כן. המטרה היא להטיב עם עצמי. כן. איך את הגעת לתחום הזה? מה עשית לפני? איך, אני הייתי 35 שנה מורה לפסיכולוגיה. מעניין. לימדתי פסיכולוגיה. אוקיי. וכל החיים שלי אני ככה מתעסקת עם זה, והייתי ככה עם התלמידים שלי, לא רק שלימדתי אותם פסיכולוגיה, היינו מדברים על דברים אישיים ו... את לימדת פסיכולוגיה איפה? באוניברסיטה? בתיכון. בתיכון, למגמה, אוקיי. כן. וואו, זה מעניין. וזה היה מרתק. ואז יום אחד ראיתי מודעה בעיתון, NLP ודמיון מודרך, ואמרתי, אני רוצה לראות מה זה. נכנסתי בגוגל, זה היה לפני 13 שנים, ואמרתי, את זה אני רוצה ללמוד. את יודעת, זה קצת ממוזר, כי אני נתקלת ביותר ויותר מטפלים ומאמנים שבאו מהעולם הזה של להיות מורה, שבאו מהעולם הזה של החינוך. באמת? כן. יש שם כנראה משהו, זה כנראה לא נכון מה שאומרים לגבי מורים, שהם איבדו את עניין השליחות. עובדה שאני מכירה המון מורות שהן מתראיינות פה לא מעט,
שעשו טרנספורמציה מהמקום הזה של החינוך לטיפול ולאימון ולליווי. מעניין, זה... כי זה משהו שהוא בילדין אצל מורות. אני חושבת, הדרך להנחיל, הטיפול, ההכלה, הטיפוח, העצמה. אז כל... היום את לא מלמדת פסיכולוגיה, היום את מקדישה את כל כולך, כן, כן. לאימון ולהדרכה בקורסים. אני לא מאמנת. אני לא מאמנת, אני מנחה, מטפלת, מנחה, אני יודעת איך לי... מנחה. אוקיי. ואני... זאת אומרת שאת מנחה פרטנים, לא רק קבוצות, את מנחה פרטנים. כן, כן, בהחלט. אוקיי. את גם מנחה קורסים? כן, אני מרצה בקורסים. אני פותחת באוקטובר השנה עוד קורס, עוד קורסים של פרקטישנר NLP ומאסטר NLP. מאסטר NLP זה הקורס השני, נכון? כן. כמה זמן באמת הקורס הזה של ה-NLP? הוא 27 מפגשים. לראשון, לשלב הראשון. כן, גם לשלב השני. שאני משלבת בזה גם מיינדפולנס. זה הולך ביחד, אני קוראת לזה NLP מבוסס מיינדפולנס. ואני גם רוצה לפתוח השנה קורס מיינדפולנס. שזה פעם ראשונה שאני הולכת לעשות. שהוא יהיה כולו מודגש למיינדפולנס? כן. עם נגיעות NLP. בדיוק, עם דגשים. ברור, כי זה פתאום נשמע לי אחרי שהסברתי שזה בלתי אפשרי אחרת. זה כאילו לא יכול ללכת אחד. זה כאילו המיינדפולנס נותן איזה מסגרת או איזושהי השלמה ל-NLP. הם נותנים השלמה אחד לשני, שזה משהו שהוא סינרגטי. כאילו, המיינדפולנס לבד הוא מעולה, וה-NLP לבד הוא מעולה. אז ביחד השילוב שלהם. והשילוב הזה נותן סינרגיה מאוד מאוד משמעותית. הקורסים האלה שאת פותחת באוקטובר, איפה נפתחים? בנס ציונה. אוקיי, יש קורסים במקומות נוספים, או שעיקר הקורסים שלך זה בנס ציונה? אנחנו עושים גם קורסים בכפר סבא, במרכז מטרות. והדגש שאנחנו... שאנחנו מלמדות בקורסים שלנו, מי זה הוא אנחנו? על אני ורונית, רונית גולדברג. אוקיי. שהיא מנהלת מרכז מטרות. הדגש שאנחנו שמות בלימודים שלנו, זה על ללמוד NLP לעומק, להבין NLP, ופחות דווקא לשים דגש על הטכניקות. להבין מה המשמעות. להבין, וכשמבינים ולומדים את המיומנויות של ה... של ה-NLP, אז בעצם אפשר לעשות כל טכניקה בקלי קלות ובלי להתאמץ לעשות טכניקה. למי מתאים לבוא ללמוד באמת NLP? למורים, לרופאים, לעובדים סוציאליים, לפסיכולוגים, למאמנים, לאנשים בכלל שרוצים לגדול. ככה מנית את כל, את כל הרשימה הראשונית, זה מנית אנשים שעובדים עם אנשים. נכון. כי המהות באמת של ה-NLP היא מערכות יחסים. היא תקשורת בין אישית בתוך מערכות יחסים. ממש ככה. משהו ככה. וגם המיינדפולנס, כן. כשאני אומרת NLP, במקרה שלך, אני מחברת את זה עם הגישה של המיינדפולנס, כי פתאום את מדברת ופתאום זה נראה לי כאילו זה לא יכול ללכת אחד בלי השני. זה ממש ככה. ממש ככה. אז באוקטובר יש קורסים שנפתחים בכפר סבא ובנס ציונה. נכון. מי שרוצה באמת ככה לברר קצת יותר, להירשם לקורסים, לברר קצת עלייך ועל מרכז מטרות יותר, איך עושה את זה? מתקשר לבעלי, אבל אני לא זוכרת את מספרי הטלפון, או למרכז מטרות. ואם אנחנו נפרסם את הטלפון שלך, זה יהיה בסדר? כן. אז הטלפון של מירי זה 052-398-8920. יש לה גם דף פייסבוק, מירי שפילמן באנגלית. אתם מוזמנים להיכנס ככה, גם לדבר איתה וגם להתייעץ יותר. ואם אתם רוצים ללמוד קצת יותר לעומק, אתם יכולים למצוא מאמרים שהיא כותבת באלטרנטיבלי על התחום וגם עליה. יש שם שניים או שלוש דפים שנוגעים במה שאת עושה, שהם מאוד מאוד מעניינים. אתר אינטרנט נפרד יש לך? לא. אין לך אתר אינטרנט לא, נפרד. לא, אבל יש למרכז מטרות. למרכז מטרות יש אתר אינטרנט, ואת את כל הקורסים עושה במסגרת מרכז מטרות. כרגע כן. אוקיי. והם כולם נפתחים באוקטובר?
כן, צריך להיכנס ולבדוק. אחרי החגים מתחדש הכל. נכון. כן, זה כולם מחכים אחרי החגים, אחרי החגים להתחיל... להתחיל לחיות מחדש. כן. לפני שבאמת ככה נדבר עלייך יותר, אנחנו נעבור לשיר שביקשת לשמוע. שיר לשירה. נכון. היה לך גם ככה הסבר למה את רוצה לשמוע את השיר הזה. נכון, כי אחד הדברים שאנחנו עושים עם אנשים בטיפול של NLP, זה טכניקה שנקראת קו זמן. שבה אנחנו חוזרים למקום הראשון של איזשהו רגש לא נעים שלמדנו אותו באיזשהו שלב בחיים שלנו. זה שלב בעצם מגיל 7 ומטה, ששם אנחנו לומדים את בגילאים האלה אנחנו לומדים את כל קשת הרגשות הלא נעימים שיש לנו בחיים. מספיקים הרבה בשבע שנים. ואז אנחנו חוזרים למקום הראשון, ששם אנחנו למדנו את הרגש הלא נעים, ואז יש מפגש עם הילד הפנימי, ואני כל פעם מחדש מתרגשת ביחד עם המונחים שלי, כשהם פוגשים את הילד הקטן או את הילדה הקטנה. ושיר לשירה הוא... מדבר על מדבר לילדה הקטנה הזאת שרוצה שיקשיבו לה. אז אנחנו תכף באמת נדבר על הילד הפנימי. אני מאוד מאוד מאמינה ואוהבת עבודה עם הילד הפנימי. אנחנו תכף נדבר עליו, אבל לפני זה אנחנו מבקש מרועי את שיר לשירה, בבקשה. תודה רועי. דברי עכשיו ילדה, אני שומעת, כל העולם מקשיב למלמולך. דברי מלאך שלי, אני יודעת שלא תמיד הקשיבו לקולך. דברו שפתיים יחפות, דברו עיניים, כל עוד חלב נוטף מחיוכך. חבקי את כל פחדיי בשתי ידייך, חבקי דובים גדולים מתוך שנתך. צהוב צהוב מתוך האפלה.
אפלה. אבל פשוט חזרתם אלינו, התפתחה כאן שיחה קצת מצחיקה עם מירי. הילד הפנימי, נגענו בו לפני שעברנו לשיר. אני בעברי עשיתי איזושהי סדנה ארוכה מאוד ומעניינת מאוד, שהייתה סדנה מכוננת בחיים שלי, שנקראת השיבה אל הילד הפנימי. אנחנו מתבגרים, אנחנו שוכחים שהיינו פעם ילדים, ושאותו ילד קטן, על כל הטוב שהוא חווה והפחות טוב שהוא חווה, יושב פה בפנים, והרבה הרבה פעמים אפילו מנהל אותנו. אז בואי באמת קצת ניגע בילד הפנימי. מה, איך באמת NLP ומיינדפולנס מתקשרים לעבודה עם הילד הפנימי? אוקיי, אז בעצם כל הניהול הזה שאת מדברת עליו, הוא בא מתוך הזיכרונות שלנו. וילד קטן זוכר דברים מאותו מקום של הכוחות והמשאבים שהיו לו באותו רגע שקרה לו משהו. אוקיי. ובדרך כלל לילד קטן, את יודעת, אין הרבה משאבים. אין כל כך הרבה כוחות ומשאבים. ואז אנחנו גדלים עם התחושה הזאת, עם הזיכרון הקשה הזה. של החוסר אונים למעשה. של החוסר אונים, בין היתר. ומה שאנחנו עושים בטיפול עם הילד הפנימי, זה חוזרים לאותו מקום ועושים למידות חדשות. ורואים שבעצם הזיכרון שהיה, הוא זיכרון של הילד הקטן, שאם היום אנחנו מסתכלים עליו עם הכוחות והמשאבים, שיש לנו היום, אנחנו בעצם יכולים לתקן משהו שהיה שם מזמן. לרפא אותו. ולרפא אותו. ממש ככה, לחזור אל אותו ילד, נכון. שהיו רגעים שהוא היה מאושר ושמח ומצחקק. לגמרי. והיו רגעים שהיו מבחינתו רגע עם זיכרון לא פשוט. וזה באמת פתאום, תראי, פתאום הבנתי, את אמרת משהו, מה זה חכם? הילד הקטן הזה שבאותו הסיטואציה בעבר לא היו לו משאבים להתמודד עם אותה סיטואציה, היום אני כבן אדם בוגר, כשיש לי את היכולות, אם אני חוזר אליו לשם ונותן לו יד, ואומר לו זה בסדר. ומקבל אותו ומחבק אותו ומכיל אותו. בעצם אנחנו הופכים להיות האמא והאבא של הילד הזה. כי מי כמונו יודע מה הילד הזה צריך? פתאום מתעוררת במין תחושה כזו של רוח, את יודעת? נכון. פתאום כלפי עצמך? כלפי עצמי, כלפי אותה ילדה, כן. נכון. פתאום מין תחושה כזו של רוח, של צורך לעטוף ברכות. נכון. זה מה שהילד הקטן רוצה, זה מה שהילדה שלך הפנימית רוצה. שתעטפי אותה ברכות, שתקבלי אותה. מסתבר שלא חשוב בנות כמה או בני כמה אנחנו, אנחנו עדיין אותו ילד קטן, גם אם יש לנו הרבה הרבה קמטים חדשים על הפנים. לגמרי, לגמרי. אנחנו עדיין פועלים אותו ילד קטן. לגמרי. יאללה, זה פשוט לא הגיוני איך שפתאום מתמלאתי ברוך. NLP ומיינדפולנס היא גישה שאפשר לעבוד איתה עם ילדים ונוער, גם. או שהיא שמורה יותר לבוגרים בינינו? אפשר גם עם ילדים וגם עם נוער, אלא שעם ילדים צריך לעשות קורס שבעצם הוא מותאם לילדים. לעבודה עם ילדים. נכון. ועם נוער? אותו דבר. גם נערים וילדים שהם מאותגרים? בהחלט. הפרעות קשב וריכוז? בהחלט. בעיקר המיינדפולנס מאוד יכול לעזור להפרעות קשב וריכוז, כי מה שבעצם מלמדים במיינדפולנס זה קשב וריכוז לנשימה, להביא קשב וריכוז לנשימה, ואז גם זה מכליל גם דברים אחרים. למרות שה-NLP עובד על זיכרונות עבר, גם, לא רק. לא רק. אז פה באמת בגישה, באמת בתחום הזה של נערים וילדים מאותגרים, היית עובדת יותר עם המיינדפולנס? אנחנו מלמדים איך להיות בקשב וריכוז לעצמנו. יש היום בתי ספר שעושים שימוש בשפת הקשב, זה נקרא.
זה, יש בית ספר שנקרא בית ספר תל חי בתל אביב, נדמה לי. אוקיי. אם אני לא טועה, שהם עובדים, עושים עבודה פשוט נפלאה עם, עם קשב וריכוז. אז את היית ממליצה לילדים. לכל המורות לבוא ללמוד את הגישה של המיינדפולנס? גם, של ה-NLP מבוסס מיינדפולנס. הלוואי, הלוואי אמן. טוב, אולי נציע למשרד החינוך, נכניס את זה כקורסית גמול להשתלמות, לא? הלוואי. זה יכול להיות מעניין יותר מרקמה ו... גם, גם, את יודעת, הכל הוא טוב. גם רקמה היא טובה. כן, אבל אני אגיד לך מה, אני חושבת שמערכת החינוך חייבת, והמורות חייבות לקחת על עצמם את השני צעדים או שלוש צעדים האלה קדימה עם התלמידים שלהם. כן, אבל את יודעת, כשאת אומרת רקמה, מיד עולה בתוכי מחשבה של כמה קשב וריכוז צריך ברקמה, וקשר עין, וסוג של מדיטציה. כן, עכשיו שאת מדברת על זה, אני חושבת שאם היו נותנים לי לרקום, אני הייתי גוזרת את הרקמה אחרי שעתיים, אחרי פחות. אז אמרנו שהגישה הזאת, את מאמינה שהיא יכולה לעבוד עם נערים וילדים, יש קורסים מיוחדים לעבודה עם נערים וילדים? עם ילדים. נערים עובדים כמו עם בוגרים. עובדים כמו עם בוגרים, ולילדים יש קורס מיוחד. נכון. זה משהו שאתם עושים שם במרכז רונית, מטרות? רונית, כן. רונית נותנת קורס כזה שמאוד יכול לעזור לאנשים שרוצים לעבוד עם ילדים. בואי ניקח עכשיו את ה-NLP ואת המיינדפולנס לרמת הפרקטיקה. בואי okay. תספרי לי סיפור מקרה שאת ליווית והדרכת ב-NLP ובמיינדפולנס. ככה שבאמת חרות לך בזיכרון כמשהו ש... וואלה, NLP עשה פה שינוי מהותי. אוקיי. אז אני אתחיל מזה שאחת מהנחות היסוד הנוספות של ה-NLP זה שמאחורי כל התנהגות יש לנו כוונה חיובית עבור עצמנו. שזה אומר שאנחנו עושים הפרדה בין האני לבין ההתנהגות שלנו. הגיעה אליי נערה בתיכון שהרביצה מכות, אבל מכות, בנים בתיכון, בהפסקה. למה? משכו לה בחזייה? לא, היא רק אמרו לה משהו, הסתכלו עליה בצורה שלא מצאה חן בעיניה, היא הביאה את הכוחניות שלה. זה בפשט. אמרו לה משהו שלא מוצא חן בעיניה, כן. כנראה ישב על מקום מאוד מאוד כואב, נכון. ואם היא הגיבה ככה. נכון. ולקחו אותה לטיפולים, ואפילו לפעמים הזמינו משטרה. אז זה משהו שחזר על עצמו. כן, כן. אוקיי. ובישיבות פדגוגיות כל הזמן דיברו על איך היא מתפרעת, ואיך היא מתנהגת, ואיך היא... והייתה תלמידה ממש טובה, אבל בחלק הזה זה היה פשוט היום ונורא. ואז ככה שאלתי אותה, תגידי, החלק הזה שמרביץ, מה הוא כל כך רוצה בשבילך? ואז היא אמרה לי, הוא רוצה בשבילי הגנה. ואז כשהוא מקבל את ההגנה, אני שואלת אותה, אז מה הוא כל כך רוצה בשבילך? ביטחון? היא אומרת, ואז כשהוא מקבל את הביטחון, מה הוא כל כך רוצה בשבילך? מה הוא כל כך רוצה שתקבלי עבור עצמך? אז היא אומרת, תשומת לב. וואו. ואז אני אומרת לה, וכשהוא מקבל תשומת לב החלק הזה, מה הוא כל כך רוצה בשבילך? ואז התחילו לרדת דמעות. כן, קילף. והיא אמרה, אהבה. הוא רוצה אהבה. אז שאלתי אותה, ואיך אפשר לקבל אהבה בדרך אחרת? ולא במכות. ובטיפול אחד, סגרנו סאגה של מלא טיפולים ומלא שיחות ומלא כאבים כל זה בגלל שהצלחת לעלות למודע את כל הדברים שהיא לא הייתה מודעת אליהם, שהם באו מהלא מודע. כל זה, גילינו מה הכוונה החיובית שלה עבור עצמה בהתנהגות הזאת. כי אנחנו מאמינים שמאחורי כל התנהגות שלנו, יש משהו טוב שאנחנו רוצים עבור עצמנו, ואפשר לקבל את זה בדרך אחרת. בדרך, לא בדרך שלילית. וזה בדרך כלל נגמר ומתחיל בזה שאנחנו רוצים אהבה.
הרבה פעמים, זאת השורה התחתונה. רוצים אהבה ורוצים תשומת לב. אהבה וקבלה, זה בדיוק מה שאנחנו, מה שאני מדברת על זה, הקבלה הרדיקלית של מי שאני. את יודעת, אנחנו חיים בעולם שעל פניו מדבר על האינדיבידואל, על המיצוי העצמי, על התכלית שלי בעולם, על דיבורים מאוד מאוד גבוהים ומאוד מאוד, אם את קוראת סטטוסים בפייסבוק או אם את יושבת עם אנשים, נדמה לך שהם כל כך מודעים לעצמם ולמה שקורה איתם ולחלק היפה של העולם. אבל אם את מסתכלת תכלס על העולם הזה ועל לאן הוא הולך ואיך הוא פועל ואיך הוא מתנהג, אז הדברים קצת שונים. דורשים מאיתנו היום לחיות במודעות. במודעות כלכלית, במודעות רגשית, במודעות תגובתית. כל הזמן אנחנו צריכים להיות עם האצבע על הדופק. ובתוך כל העולם המערבי הזה, שדורש מאיתנו להיות יפים וחכמים, ועשירים ומוצלחים ומלומדים, איך אנחנו מצליחים לעשות את זה? איך אנחנו מצליחים? איך אני עכשיו עוזרת למאזינים שלי? לקחת על עצמם איזשהו תרגיל יומי, מסוים, שלא לוקח להם הרבה זמן, שבו הם אומרים, וואלה, עכשיו אני לעצמי. עכשיו אני בודק ביני לבין עצמי. אוקיי. אז קודם כל יש ביוטיוב הקלטה שלי, שאני מדריכה איך לעשות את זה. אוקיי, ביוטיוב מה הם צריכים לכתוב? נראה לי, מירי שפילמן, מדיטציית מיינדפולנס. אוקיי, היום זה גם יהיה בדף הפייסבוק שלה, הקישור יהיה בדף הפייסבוק, ואז תוכלו לדעת את הקישור המדויק ליוטיוב. אוקיי. גם אני אעלה את זה. והדבר הבא שאני מזמינה אותם זה פשוט לשבת 10 דקות ביום ולהיות עם ההקלטה הזאת, ואולי אחר כך הם אפילו לא יצטרכו את זה. הקלטה הזו עם העיסוק של מדיטציה? כן. איך להביא תשומת לב לכאן ועכשיו. את בכלל עובדת עם המיינדפולנס עם מדיטציה. נכון. אני פותחת כל מפגש בקורסים שלי עם 10 דקות מדיטציה, כשאני עושה הנחיה של סריקת גוף, ואחר כך אני נותנת גם 5 דקות של להיות עם עצמנו, עם כל מה שעולה. לתת לכל דבר שעולה פשוט להיות, ולשים לב אליו, וכל הזמן לחזור לנשימה. כשאת מדברת על סקירת גוף, סריקת גוף, את למעשה מדברת על אותו מקום שאת כרגע המלצת למאזינים שלי. נכון. של לשבת 10 דקות ולבדוק איך כל איבר בגוף שלי, מהאצבעות של הרגליים עד השערות של לב. הראש, איך הם מרגישים. נכון. ולתת להם מקום ככה להרפיה, להיות נינוחים יותר. בסופו של דבר, כן. זאת המטרה. אני יכולה להגיד לך מעצמי שמדיטציה זה דבר לא פשוט. נכון. ניסיתי לתרגל אותו לא מעט פעמים. ותמיד אני מסיימת את זה עם הרגשה של וואלה, זה לא שייך לאנשים כמוני. זה היה שייך לכאלה שהולכים 2 מטר מעל האדמה ביום יום. מדיטציה, איך? אז כן, אני הרבה מאוד שנים רציתי לעשות מדיטציה. והלכתי ובדקתי וישבתי ולא הצלחתי. פשוט לא הצלחתי. כי כל מי שלמד אותי, אמר לי שצריך לרוקן את הראש מהמחשבות. ורק כשאמרו לי שצריך לרוקן את הראש מהמחשבות, המחשבות עלו. אז אמרתי, טוב, אני לא מצליחה לעשות מדיטציה. אני לא יכולה לרוקן את הראש מהמחשבות. זה לא עובד. ואז הגעתי ללימודים שלי בבר אילן של המיינדפולנס, וכשאמרו לנו בפעם הראשונה, תיתנו לכל מה שעולה להיות, פתאום זה הצליח לי. וזה בדיוק מה שאני מלמדת. לתת לכל מה שעולה להיות. נכון. כי לפעמים במדיטציה עולים דברים לא קשורים. את נזכרת בגלידה שאכלת לפני שבועיים. הכל. או בשיחה שהייתה לך. כל מיני דברים כאלה שהם לא קשורים בכלל. הכל. ואז כשאנחנו נותנים לכל מה שעולה להיות ונותנים לזה לגיטימציה, זה פשוט מתפוגג. ומביאים קשב וריכוז לנשימה. וזה פשוט הפך להיות קסם. מבחינתי, כשאני נותנת לכל הדברים להיות, אני מצליחה לעשות מדיטציה. כשהמטרה של המדיטציה היא מה? היא להתחבר לסנטר, היא להתחבר לשקט? המדיטציה של המיינדפולנס זה להביא קשב וריכוז. וכשאנחנו מביאים את הקשב ואת הריכוז לכאן ועכשיו, ואני נוכחת, אני יכולה להצליח בכל דבר שאני עושה, כי אני נוכחת. עוד הפעם, אני מבקשת שתסבירי את זה שוב. אוקיי.
המטרה של המדיטציה, של המיינדפולנס, להביא אותנו להיות ערים ונוכחים בכאן ועכשיו. לכאן ועכשיו. Mm-hmm. ולהסכים לפגוש את כל מה שעולה. ולהיות נוכח, עדיין להיות נוכח. כי לפעמים, כשלמשל איזשהו רגש של עצב משתלט עליי, אז אני לא יכולה להיות מרוכזת במשהו. שאני כן. רוצה להיות מרוכזת בו. כן. אני עסוקה כל הזמן בעצב, ואז אני עסוקה גם בלגרש את העצב, שילך כבר להזזל, כי אני לא יכולה לעשות כלום בחיים שלי אם אני עצובה. המאמץ הזה, להימנע מלפגוש את הרגש, יוצר מצב של מלחמה בתוכנו, ואז יש סבל על סבל. גם הסבל של העצב, וגם המלחמה בו. כן. ובעצם כשאני פוגשת את העצב, ואני נותנת לו לגיטימציה להיות, ונושמת, ויודעת, מתבוננת בו, אני מזהה אותו ולא מזדהה איתו, אני נותנת לו גם מקום, אבל אני גם יכולה לעשות דברים אחרים, כי אני הרבה יותר מרק עצב. זה לא פתאום, ככה? זה פתאום כשאת מדברת, זה נראה כאילו יש מלא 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 מגירות, ובכל מגירה יש משהו, וכל מגירה היא שלי, זה שהיא סגורה, זה לא אומר שהיא לא שלי ואני לא נמצאת שם. אבל זה אומר לי, יש פה את העצב הזה, והוא בתוך המגירה, וזה בסדר, זה הרגש שלי, ואני לא בורחת ממנו והוא קיים, אבל עכשיו צריך לעשות משהו אחר. עכשיו צריך ללמד, עכשיו צריך לעבוד, יפה. עכשיו צריך לעשות, אנחנו נחזור לשם, אנחנו נטפל מאוד. בזה, בדיוק. אבל עכשיו אני צריך לעשות את מה שאני צריך לעשות. זה כאילו שאני אומרת, קודם כל נתת מטאפורה מקסימה. תודה. זה כאילו שאני אומרת, לעצב אני שמה לב אליך, אני רואה אותך. ואז אין לו כאילו את הצורך לבעוט בי. בדיוק. לי, איי, אני פה, אל תשכחי בדיוק. אותי. בדיוק. את מנסה להתעלם ממני, אבל את לא יכולה, כי אני פה. ממש ככה, ממש ככה. אוקיי. אוקיי. אז מה למעשה, תראי, אם גם ב-NLP ובמיינדפולנס, ובמה שנקרא למעשה גישה אימונית, אנחנו נוגעים ברגש, מה ההבדל בין זה לבין עבודה עם פסיכולוג? אני לא עושה את ההבדל. עבודה עם פסיכולוגיה היא טובה מאוד, ועבודה ב-NLP היא טובה מאוד. יש לי איזה פילוסופיה בנוגע לעבודה עם פסיכולוג, אבל אני לא יעיז להגיד פה מה אני חושבת על זה. לא, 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 אני ממש מעריכה עבודה של פסיכולוגיה. לא, גם אני, אבל אני חושבת שזה קצת יותר מדי לתת מקום כאילו בלתי נגמר לרגשות. בטח שלתת מקום בלתי נגמר. כן, לתת לו מקום, אבל לא כל הזמן להיות שם, ולא כל הזמן לבדוק מאיפה ולמה וכמה. אני, האמת שאני לא נכנסת לנישה הזאת, אני רוצה להתמקד במה שאני עושה. במה שאת עושה. ואני מאוד מעריכה ומכבדת פסיכולוגים ואת דרכי העבודה שלהם. ולכל אחד יש את הגישה שלו ואת התפיסה שלו. על אחת כמה וכמה שאת באה, יש לך ידע, יש לך... אני באה מהתחום של הפסיכולוגיה. את למדת פסיכולוגיה בעצמך? כן. זאת אומרת שאת פסיכולוגית? לא, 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 אני לא פסיכולוגית. אוקיי. אבל התואר שלי הוא בפסיכולוגיה. את מאיפה באופן כללי? מנס ציונה. מנס ציונה, בגלל זה את גם מלמדת שם. נכון. ומי שרוצה לבוא אלייך להדרכה אישית, דרך אגב, זה גם מתאים לתחום העסקי, ה-NLP? כן, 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 אז מאוד. אז מי שרוצה לבוא אליך להדרכה אישית, זה גם דרך הפייסבוק ובמספר הטלפון נכון. שנתתי מקודם. ל-NLP יצא שם של אימון טווח קצר. קצר טווח. נכון. בואי נדבר על מה זה קצר. זה כמו שסיפרתי לך קודם עם הילדה הזאת. את בקשר עם אותה ילדה דרך אגב? כן. את יודעת מה קורה איתה היום, והיא כן. למדה להתגבר על המקום בהחלט, הזה? בהחלט, בהחלט. למדה להתגבר לגמרי. וואו, איזה יופי, באימון אחד. לגמרי. יחד עם זאת, לפעמים אנשים מתקשרים אליי ושואלים אותי, אז כמה פעמים אני אצטרך לבוא? אני לא יודעת. לא יודעת. בטח שאת לא, איך אפשר לדעת? אפשר לדעת מה מתפתח. ואני שואלת חזרה, כמה פעמים אתה חושב? אוקיי. כמה פעמים אתה חושב שאתה צריך לבוא? נכון. אוקיי, בסדר. אז דיברנו על NLP, ודיברנו על מיינדפולנס, ודיברנו על מרכז מטרות. ודיברנו על הקורסים שאתם פותחים באוקטובר. הקורסים הם בני 27 בערך מפגשים. של ה-NLP מבוסס מיינדפולנס. שאלה, יש חיילים שוחרים שרוצים לבוא, זה מוכר לפיקדון ללימודים האלה? אין לי מושג. אז באמת צריך לבדוק את זה. בכל מקרה, מירי שפילמן, דף פייסבוק,
כתבות באלטרנטיבלי. מספר הטלפון שלה הוא 052-3988-920. מירי תהיה היום בדף הפייסבוק שלה, ותענה לשאלות של מאזינים שהרגישו שקיבלו על קצה המזלג את מה שהם רוצים לדעת עליו יותר. אנחנו נסיים עם השיר מסע כזה. מסע כזה. מסע כזה. אני יכולה להבין למה. מסע כזה. אז יש לנו שבוע חדש, מלא במסעות, שיהיו מוצלחים. מירי, תודה שהתארחת אצלנו באולפן. תודה רבה לך. אמרתי לך שזה יעבור מהר. רואי. תודה רבה. נעמת לי מאוד. גם את. סגור עליי אם אתה ישנו